שלום וברכה, מסכת סוטה דף ט"ז, אנחנו מתחילים בדף ט"ו עמוד ב', שורה שמינית מלמטה. ציטוט מהמשנה: מקום היה שם אמה על אמה, שמשם הכהן היה נוטל עפר מתחתיה. ועל כך תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, על הפסוק: ולקח הכהן מים קדושים בכלי חרס, ומן העפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים. ואומרת הברייתא, אם היה כתוב ומן העפר אשר יהיה, ולא היה כתוב בקרקע המשכן, יכול הייתי לומר שאולי יתקן את העפר מבחוץ ויכניס למשכן פנימה. תלמוד לומר בקרקע המשכן, שצריך ליטול את העפר מקרקעית המשכן. ויהיה היה כתוב בפסוק רק את המילים בקרקע המשכן, ולא היה כתוב אשר יהיה, אז במקרה שלא מוצא שם עפר תכרוח שנוח להינטל, יכול יחפור בקרדומות, כדי שיוכל לקחת את העפר מקרקע המשכן בלבד. תלמוד לומר אשר יהיה. שמע מינה שלא הקפיד הפסוק, אלא שיהיה מונח העפר בקרקעית המשכן שעה אחת. אז אם כך, הכיצד מסתדרות שתי המשמעויות? מסבירה הברייתא, שאם יש שם עפר, הווה עפר משם, ואם אין שם עפר, אז תן שם עפר על קרקעית המשכן, וחוזר ונוטלו ונותנו לתוך המים. ומביאה הגמרא תניא אידך, ברייתא אחרת שחולקת על הברייתא הראשונה, ודורשת את הפסוק באופן אחר. כתוב ומן העפר אשר יהיה וגומר, מלמד שהיה מתקן את העפר מבחוץ ומכניס. ואם כך, המשך הפסוק בקרקע המשכן, מה הוא בא ללמד? איסי בן יהודה אומר שזה בא להביא קרקע. הפכנו דף, שילה, נו וגבעון ובית עולמים. שלאחר כניסת עם ישראל לארץ ישראל, הוצב המשכן בגלגל באופן ארעי במשך 14 שנה. ובשלב זה הותרה הקרבת הקורבנות גם בבמות. לאחר הכיבוש והחלוקה של הארץ, נבנה ביתר פאר המשכן בשילה. מבנה זה היה במדרגה חומרית גבוהה יותר, הוא נבנה מאבן מלבד התקרה, והוא החזיק 369 שנים. לאחר חורבן משכן שילה, הוקם המשכן בנו, והתקיים שם כ-13 שנה. בשלב זה, אמנם הייתה למבנה ככל הנראה תקרת אבן, אך ארון הברית לא היה עוד במשכן. לאחר חורבן נוב, הוקם המשכן באותה מתכונת בגבעון. ובסופו של דבר, בניית בית המקדש על ידי שלמה המלך הפכה את ירושלים למרכז רוחני קבוע, בלא צורך במשכן. והיות שהפסוקים דיברו דווקא על קרקע המשכן, למד איסי בן יהודה שמהמילים בקרקע המשכן לומדים לרבות גם את העפר שנמצא בתחנות השונות של המשכן עד הגיעו לבית עולמים. אבל איסי בן מנחם חולק ואומר שאינו צריך לרבות בית עולמים, שהרי ומה בטומאה קלה לא חילק הכתוב. הוא מסביר רש"י שלא חילק הכתוב בין מקדש למשכן לעניין טומאה קלה, והכוונה טומאת הגוף בכניסה לאותו מקום, שהרי בפרשת פרה אדומה יש שני פסוקים, באחד כתוב כי את מקדש השם טימא, ובשני כתוב את משכן השם טימא. וזה נקרא טומאה קלה מפני שהיא אינה במיתת בית דין אלא בכרת. אז בטומאת אשת איש שהיא חמורה לא כל שכן, שהושבו מקדש ומשכן לבודקה ולבערה מתוכן. אז אם כן, שהדבר נלמד בקל וחומר, מה תלמוד לומר מהמילים בקרקע המשכן? עונה על כך איסי בן מנחם שלא יביא מתוך קופתו, שלא ישים את העפר בתוך כלי ויכניס אותו להיכל, אלא מקרקעית המשכן או המקדש הוא ייטול את העפר, ואם אין שם עפר, יביא ויניח שם ואחר כך יתלנו. וכך מתקיימות שתי המשמעויות כפי שדרשנו בברייתא הקודמת. על מילים בקרקע המשכן מלמדות שלכתחילה ייטול מקרקעיתו של המשכן, והמילים אשר יהיה מלמדות שאם אין שם עפר יביא מבחוץ ויניח שם. וממשיכה הגמרא היא בעיה ונשאלה להם השאלה הבאה: במקרה שאין שם עפר, מהו שייתן אפר לתוך המים המרים המערערים? ומסייגת הגמרא את השאלה: אליבא לפי שיטה דבית שמאי לא תיבא אלך, לא תקשה לך השאלה. דאמרי שהרי בית שמאי אומרים לא מצינו אפר שקרוי עפר, ומה שכתוב בפסוק של אפר פרה אדומה ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, מסבירים בית שמאי שאפר מכונה עפר שריפה, אבל הוא לא נקרא עפר סתם. כי תיבא אלך, השאלה תקשה לך, אליבא לשיטה דבית הלל, דאמרי שהם אמרו שכן מצינו אפר שקרוי עפר, כי הם מסבירים שמה שכתוב באפר פרה אדומה ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת, שאפר בכל מקום קרוי גם עפר, ואם כך לשיטתם, מה יהיה הדין? ומבארת הגמרא את צדדי הספק, האם אף על גב דאיקרי שאפר גם נקרא עפר, אבל הכה כאן לגבי סוטה בקרקע המשכן כתיב, שזה פסוק מיותר, שהרי כבר למדנו לרבות מהמילים אשר יהיה שאין צריך לחפור את העפר דווקא משם, וממילא נאמר שהמילים בקרקע המשכן באות למעט דווקא עפר ולא אפר.
או דילמה או אולי, היי, זה שכתוב בקרקע המשכן, לכדאיסי בן יהודה ולכדאיסי בן מנחם ודעתי, שזה בא ללמד, לרבות עפר ממקומות המשכן השונים, או ללמד שלא יביא מתוך קופתו. ואם כך, זה לא בא למעט אפר. מביאה הגמרא תשמע. בו שמע הוכחה, דאמר רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, בשלושה מקומות הלכה עוקבת מקרא. מסביר רש"י, בשלושה מקומות הלכה למשה מסיני באה ועוקרת את משמעות הפסוק. במקרה הראשון התורה אמרה, ואיש איש מבני ישראל ומנגר הגר בתוכם, אשר יצוד צד חיה או עוף אשר יאכל, ושפך את דמו וכיסהו באפר. ולא הכשיר הפסוק דבר אחר מלבד אפר. והלכה למשה מסיני שניתן לכסות את הדם בכל דבר המגדל צמחים, כגון זרניך וסיד וחרסית ולבנה שקדשו אותה. מקרה שני, התורה אמרה, כל ימי נדר נזרות, תער לא יעבור על ראשו עד מלות הימים אשר יזיר לאדוני, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. הרי שהתורה אסרה להעביר על ראש הנזיר תער בלבד, והלכה למשה מסיני אסרה העברת שיער בכל דבר. כפי ששנינו במסכת נזיר, נזיר שגילח בין בזוג שזה מספריים בין בתער, או שספסף כלשהו חייב. ואם תאמר שזה לא עקירה של משמעות הפסוק אלא תוספת, מוכיח רש"י שזה נחשב עקירה שהרי מלקין אותו על כך. ואם זו הייתה תוספת, הרי אסור להכות את ישראל בחינם. מקרה שלישי, התורה אמרה, כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו כי מצב הערווה דבר, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה, ושילחה מביתו. הרי שלעניין כתיבת גט כריתות אמרה התורה דווקא ספר, והלכה למשה מסיני שניתן לכתוב את הגט בכל דבר. בין אם זה עלה של זית, בין אם זה נייר, בין אם זה לוח. עלה כאן דברי רבי ישמעאל ומוכיחה הגמרא, ואם איתה, ואם יש לומר כדבריך, שלשיטת בית הלל ניתן לשים אפר במים במקום עפר, לחשוב נמי היי. היה רבי ישמעאל צריך למנות מקרה רביעי, שבו הלכה למשה מסיני עוקבת מקרא. אלא מכאן הוכחה, שגם לשיטת בית הלל לא ניתן לשים אפר במקום עפר. דוחה הגמרא, תנא ושיער, רבי ישמעאל לא שנה את כל המקרים שבהם הלכה עוקבת מקרא, אלא שיער מספר מקרים, ובכללם גם את המקרה שניתן לשים אפר במקום עפר. שואלת על כך הגמרא, ומאי שיער דהי שיער? איזה דברים נוספים לא מנה רבי ישמעאל כדי שניתן יהיה לומר שהוא אכן שיער גם את הדין שניתן לשים אפר במקום עפר? עונה הגמרא שהוא שיער מצורע דתניא, שכך שנינו בברייתא על הפסוק, והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדיו ורחץ את בשרו במים וטהר. והמילים יגלח את כל שערו זה כלל, המילים את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו זה פרט. ושוב אומר הפסוק ואת כל שערו יגלח, הרי שחזר הפסוק וכלל, הרי שיש לפנינו מידת לימוד שנקראת כלל ופרט וכלל, שהיא התדן אלא כאין הפרט באופן הבא. מה הפרט? מפורש מקום כינוס שיער ונראה שהמכנה המשותף לראשו זקנו וגבות עיניו, שזה מקום כינוס גידול של הרבה שיער, והשיער הוא במקום הנראה לעין, אז אף כל מה שנכלל בכלל של כל שערו הכוונה למקום כינוס שיער ונראה. ועל פי זה מה רבי? איזה מקומות שיער התרבו שגם אותם צריך המצורע לגלח? רבי התרבה מקום שיער הרגליים. הוא מסביר רש"י שזו לשון נקייה המתייחסת לשיער שנמצא במקום צנוע. ומאי מעת הכתוב שמצורע לא צריך לגלח? מעת שיער דבית השחי ותקולי גופי, ושיער שגדל בשאר הגוף. עד לכאן מה שלמדנו מהפסוקים. והיא הלכתה והלכה למשה מסיני שמצורע מגלח כדלת, אף בתגלחתו השנייה שמגלח את כל גופו. דתנן שכך שנינו במשנה במסכת נגעים. בא לו לכהן להקיף, דהיינו לגלח את המצורע, אז הוא מעביר תער על כל בשרו. זה בתגלחת הראשונה. וקטני סיפה, וכתוב במשנה בהמשך לגבי התגלחת השנייה, וביום השביעי מגלחו, שגם התגלחת השנייה היא כתגלחת ראשונה. וממילא ניתן להוכיח שרבי ישמעאל אמנם מנה רק 3 מקרים בהם הלכה למשה מסיני עוקרת את פשט המקרא, אבל יש מקרים שאותם הוא לא הזכיר, כגון תגלחת כל שיער הגוף במצורע בתגלחת השנייה, וכך גם שניתן לשים אפר במקום עפר במי הסוטה. דוחה הגמרא את התשובה הזו ב3 תירוצים שונים. תירוץ ראשון, אמר רב נחמן בר יצחק, כי כחשיב הלכה עוקבת מקרא, העוקבת מדרבנני. המקרים אותם מנה רבי ישמעאל הם מקרים בהם הלכה למשה מסיני עוקרת את משמעות הפסוק. לעומת זאת, תגלחת שנייה של מצורע
אינה נחשבת הלכה עוקבת מקרא, מפני שהלכה עוקבת מקרא זה כאשר הדבר נאמר בצורה מפורשת במקרא, כגון ספר, אותר או עפר, שהם הלכות שכתובות במפורש. מה שאין כן הלכה למשה מסיני שצריך לגלח את כל השיער בתגלחת השנייה, שהיא עוקרת לימוד מדרבנן מהפסוקים. תירוץ שני, רב פאפא אמר, כי ככה שהיב מה שמנה והחשיב רבי ישמעאל כהלכה שעוקרת מקרא, זה דווקא הלכה שעוקבת ועוקרת את המקרא. אבל המקרה של מצורע שמגלח את השיער בתגלחת השנייה, זה הלכה שעוקבת ומוספת היא, שהרי לא סותרת שום דבר שנאמר בפסוק, אלא מוסיפה את חובת הגילוח על מקום כינוס שיער ונראה. תירוץ שלישי, רב אשי אמר, המתנית מני, שיטת הברייתא, שאומרת שלא צריך לגלח את שיער הרגליים כשיטת מי? רבי ישמעאלי, דדריש כללי ופרטי, שהוא דורש את כל התורה כולה לא בריבוי ומיעוט, אלא בכלל ופרט. הפכנו דף, ולעומת זאת המשנה, שאמרה שגם בתגלחת השנייה מגלחים את המצורע כדלת מני כשיטת מי? רבי עקיבאי, דדריש, שהוא דורש את התורה לפי המידה של ריבויי ומיעוטי, דתניא, שכך שנינו בברייתא על הפסוק, והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדיו ורחץ את בשרו במים וטהר. שהמילים את כל שערו ריבה, המילים את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו מיעט, והמילים ואת כל שערו יגלח חזר וריבה הכתוב, הרי שיש לנו כאן מידה שנקראת ריבה ומיעט וריבה, שהדין במקרה כזה שריבה הכל. ומהי הכוונה שהוא ריבה? ריבה דכולי גופי, שהוא צריך לגלח את השיער של כל גופו, ומהי מיעט? מיעט שיער שבתוך החותם, שרק אותו המצורע לא צריך לגלח. כלל ופרט או ריבוי ומיעוט היא מחלוקת תלמודית, האם מגדירים את הריבועים והמיעוטים שבמקרא ככלל ופרט או כריבוי ומיעוט. רבי עקיבא ורבי ישמעאל נחלקו, כאשר כתוב בתורה תיבה הכוללת דברים רבים, ולאחריה כתובה תיבה הממעטת דברים מסוימים. האם מגדירים את התיבה הכוללת ככלל, שבא לכלול את כל הדברים, והתיבה הממעטת כפרט, שמצמצם ומפרש את הכלל, או שמגדירים את התיבה הכוללת כריבוי, שמרבה את כל הדברים, והתיבה הממעטת כמיעוט, שממעט דברים מסוימים בלבד. והמשנה שאומרת שצריך לגלח כדלת, היא לא מכוח הלכה למשה מסיני, אלא על פי המידה של ריבוי ומיעוט וריבוי. והיא בעצם חולקת על הברייתא שדרשה את המקרא במידת כלל ופרט וכלל, ולכן גם לפי התירוץ הזה, כמו לפי שני התירוצים הקודמים, ההלכה של תגלחת המצורע לא יכולה להיחשב כשיעור נוסף שרבי ישמעאל לא מנע אותו. ואומר תוספות שלמרות שהגמרא הביאה 3 תירוצים כדי להוכיח שיש רק 3 מקרים שבהם הלכה עוקרת מקרא, עדיין מסתפקת הגמרא, אולי רבי ישמעאל תנא ושיער הלכה נוספת שעוקרת מקרא, והיא החלפת עפר באפר. ולכן חוזרת הגמרא ושואלת, מהי הבעלה? מה התשובה לשאלה, במקרה שאין שם עפר, האם ניתן לתת שם אפר במקום? ומביאה הגמרא תשמע, בו שמע הוכחה, דאמר רב הונא בר אשי אמר רב, שבמקרה שאין שם עפר, מביא רקבובית ירק, או כל רקבובית אחרת, ומקדש. ונקרא על פי גרסת רש"י, מסיקה הגמרא, דווקא רקבובית ירק הוא דהווי עפר, שהיא נחשבת כתחליף לעפר, אבל אפר לא הווי עפר. הוא אינו נחשב כתחשיב עפר, וממילא לא ניתן לשים אותו במי הסוטה במקום העפר. ציטוט מהמשנה, כדי שיראה על המים, תנו רבנן, שנו רבותינו בתוספתא. ישנם 3 דברים שצריכים שיראו, עפר סוטה ואפר פרה אדומה ורוק יבמה. הוא מסביר רש"י, עפר סוטה מפני שכתוב אל המים, זאת אומרת שהעפר ייראה עליהם, והוא מוכיח את זה מזה שלא כתוב במים. ואפר פרה אדומה לומדים בגזרה שווה, כפי שתפרט הגמרא בהמשך. ורוק יבמה, אדם שמת בלי בנים ואחיו לא רוצה לייבם את האלמנה, אז בטקס החליצה היא יורקת לפניו לעיני הזקנים, שכתוב לעיני הזקנים וחלצה וירקה. משום רבי ישמעאל אמרו אף דם ציפור, של מצורע ששוחטים את הציפור אל כלי חרס על מים חיים, וסובר רבי ישמעאל שצריך שלא ייתן מים אלא כשיעור כזה שיהא דם הציפור ניכר בהן. ושואלת הגמרא, מה טעמא דרבי ישמעאל? מה טעמו של רבי ישמעאל שסובר שדם ציפור המצורע צריך להיות ניכר על המים? עונה הגמרא, דכתיב, נקרא בפנים, ולקח את עץ הארז ואת האזוב ואת שני התולעת ואת הציפור החיה, וטבל אותם בדם הציפור השחוטה ובמים החיים, ויזע אל הבית 7 פעמים. ותניא, ושנינו על כך בברייתא, שכתוב בפסוק בדם,
הציפור השחוטה, ושואלת הברייתא, יכול שהוא טובל אותם בדם ולא במים? תלמוד לומר שכתוב בפסוק נוסף, ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים. הרי שצריך לטבול גם במים. אבל שואלת הברייתא, צריך לטבול אותם במים, אז יכול שיטבול אותם במים ולא בדם? תלמוד לומר בדם, כפי שאמר הפסוק הראשון. אז אם כך, הכיצד מסתדרים שני הפסוקים? מסבירה הברייתא, מביא מים שדם ציפור ניכר בהן, וכמה? כמות של רביעית. עד לכאן לשון הברייתא, ומקשה הגמרא ורבנן, שחלקו על רבי ישמעאל וסברו שדם הציפור לא צריך להיות ניכר במים. כיצד הם יסבירו את הפסוקים? מתרצת הגמרא, ההוא לגופי. הפסוק שבו כתוב ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, נצרך כדי ללמד את מה שכתוב בפסוק עצמו. דהכי כאמר רחמנא, שכך אמרה התורה, הטביל בדם ובמים. צריך להטביל את רשימת הדברים מהפסוק הראשון בתערובת של דם ומים, אפילו אם אין הדם ניכר. וממילא נשאלת השאלה, ורבי ישמעאל כיצד הוא יענה על טענת חכמים? עונה הגמרא שהוא יענה שאם כן, שזו הייתה כוונת התורה, אז לכתוב רחמנא הייתה התורה צריכה לכתוב וטבל בהם, בדם ובמים. למה לי? מדוע התורה הייתה צריכה לפרט גם דם וגם מים? אלא בהכרח כדי ללמד את הדין לניכר, שכמות המים צריכה להיות כזאת שהדם יהיה ניכר בהם. ממשיכה הגמרא ורבנן, מה הם יענו על טענה זו? אומרת הגמרא, כתב רחמנא, אם התורה הייתה כותבת את המילים וטבל בהם, הווה אמינא, אז הייתי חושב היי לחודי והי לחודי, ניתן לטבול בדם בפני עצמו ובמים בפני עצמם. לכן כתב רחמנא בדם ובמים, כדי ללמד שצריך לערבן. וממשיכה הגמרא את הפינג פונג, ורבי ישמעאל מה הוא יענה על טענה זו? עונה הגמרא שכדי לערבן לא היה צריך לכתוב בדם ובמים, שהרי קרא אחרין הכתיב. יש פסוק אחר שאומר, נקרא בפנים, ולקח את עץ הארז ואת האזוב ואת שני התולעת ואת הציפור החיה, וטבל אותם בדם הציפור השחוטה ובמים החיים, ויזע אל הבית 7 פעמים. ותניא ושנינו על כך בברייתא. מצד אחד כתוב וטבל אותם בדם הציפור, אז יכול שמטביל אותם רק בדם ולא במים? תלמוד לומר שטבל אותם גם במים. אבל כתוב שהוא טבל במים, אז יכול שהוא טובל אותם רק במים ולא בדם? תלמוד לומר בתחילת הפסוק שהוא גם טובל בדם. כיצד מסתדרים שני הדברים ביחד? אומרת הברייתא שהוא מביא מים שדם הציפור ניכר בהם, וכמה הכמות המדוברת? כמות של רביעית, כפי שתפרש הגמרא בהמשך. ומקשה הגמרא ורבנן, כיצד הם יסבירו את הפסוק? עונה הגמרא, ההוא לגופי. הפסוק הזה נצרך כדי ללמד את מה שכתוב בגוף הפסוק. דהכי כאמר רחמנא, שכך אמרה התורה, הטביל בדם ובמים. צריך להטביל בתערובת של דם ומים, אפילו אם אין הדם ניכר. וממילא נשאלת השאלה, ורבי ישמעאל מדוע הוא לא אומר כרבנן? אומרת הגמרא, כי אם כן, לכתוב רחמנא הייתה התורה צריכה לכתוב וטבל בהם. אלא הפירוט של בדם ובמים, למה לי? בהכרח כדי ללמד אותי לניכר, שצריך כמות מים שדם הציפור ניכר בהן. וממילא נשאלת השאלה, ורבנן מה הם יענו על טענה זו? אומרת הגמרא, כתב רחמנא, אם התורה הייתה רק כותבת את המילים וטבל בהם, הווה אמינא, אז הייתי חושב לומר היי לחודי והי לחודי, ניתן להטביל בדם בפני עצמו ובמים בפני עצמם. ולכן כתב רחמנא בדם ובמים, ולא הסתפק לכתוב וטבל בהם, כדי ללמד שצריך לערבן. ממשיכה הגמרא את הפינג פונג ושואלת, ורבי ישמעאל כיצד הוא יענה על הטענה של חכמים? עונה הגמרא שאת הדין שצריך לערבן לא צריך ללמוד מהפירוט של בדם ובמים, שהרי קרא אחרין הכתיב. יש פסוק אחר שבו כתוב, נקרא בפנים, ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, שהוא שוחט את הציפור לתוך המים, והרי הם מעורבים מעיקרא. וממילא נשאלת השאלה, ורבנן מדוע הם לא לומדים כרבי ישמעאל את הדין לערבן מהפסוק הזה? עונה הגמרא, אם היינו לומדים את הדין לערבן מהפסוק ההוא, הווה אמינא, אז הייתי חושב לומר לישכתי סמוך למנה, שהתורה מצווה לשחוט את הציפור בסמיכות לכלי המים, וננקטינו לוורידין, ויוחז השוחט את הוורידים בין אצבעותיו כדי שלא יצא מהם הדם, ולקבלי לדם במענה אחרינה, ויקבל את דם הציפור בכלי אחר. כך שמשמעות המילה על מים חיים היא כמו אל מים חיים, בסמיכות לכלי עם המים. כמה השמלן, ולכן לפי חכמים הייתה התורה צריכה לפרט בדם ובמים, כדי שנדע שצריך לערב אותם. ואגב דברי הברייתא שכמות המים צריכה להיות רביעית, בא מיני שאל רבי ירמיה מרב זירא את השאלה הבאה. כאשר הציפור השחוטה היא ציפור גדולה, כך שכמות הדם הוא מדחת את המים,
או שהציפור השחוטה היא ציפור קטנה, ונדחית כמות הדם מפני המים, מהו הדין במקרה כזה? האם גם אז מספיקה כמות של רביעית? אמר לי, עונה לו רב זרע לרבי ירמיה, לאו אמינא לך, האם כבר לא אמרתי לך, לא תפיק נפשך לבר מהילכתה? אל תוציא את עצמך ממסגרת ההלכה, שכל דברי חכמים שנקבעו אל תערער אחריהן. בציפור דרור שיערו רבנן, ואין לך ציפור גדולה שמדחת את המים, ואין לך ציפור קטנה שנדחת מפני המים. כי ההבדל בין ציפור דרור גדולה לקטנה הוא לא הבדל משמעותי. ודוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי אומר שזיהויו של הדרור נתון למחלוקת בין המפרשים והחוקרים, שייתכן שדרור זה לא שם של מין ספציפי אלא קבוצת מינים, אבל תיאורים שונים של הדרור במקורות מאפשרים לזהות אותו גם כמין ספציפי. בתרגום ה-70 יש גם תרגום לציפור תור וגם לספרו, שזה השם הלטיני של הדרור. זיהוי אחר שנפוץ אצל חלק מהמפרשים כמו רש"י והרד"ק, שציפור דרור זה סנונית. מצודת דוד מתרגם דרור כעטלף, והחוקר טריסטרם זיהה את הדרור כצוקית בודדת. וממשיכה הגמרא. תנו רבנן שנו רבותינו בתוספתא, אם הוא הקדים את נתינת האפר לנתינת המים, פסול. הוא מסביר רש"י מפני שכתוב ונתן אל המים. זאת אומרת שהמים היו שם קודם, וכתוב ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת, משמע שהסדר הכתוב בפרשה מחייב. ורבי שמעון לעומת זאת מכשיר. שואלת הגמרא, מה איתמא דרבי שמעון שמכשיר? עונה הגמרא, דכתיב באפר פרה אדומה, נקרא בפנים, ולקחו לטמא מעפר שריפת החטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי. ותניא, ושנינו על כך בברייתא שאמר רבי שמעון, וכי עפר הוא והלא אפר הוא, אלא ששינה הכתוב במשמעו כדי לדון ממנו גזרה שווה. נאמר כאן בפרה אדומה עפר, ונאמר להלן בסוטה עפר. מה להלן בסוטה מצוותו? לכתחילה לתת את העפר על גבי מים, כמו שכתוב ונתן אל המים. אף כאן בפרה אדומה, לכתחילה צריך לתת את העפר על גבי מים. ומה כאן בפרה אדומה, אם הוא הקדים את העפר למים כשר? כפי שתפרש הגמרא בהמשך, אף להלן בסוטה, במקרה שהוא הקדים את נתינת העפר למים, הדין שכשר. ושואלת הגמרא, והתה מנלן, מה המקור לכך שניתן להקדים בפרה אדומה את נתינת העפר למים? עונה הגמרא, תראה קרא כתיבי, יש שני פסוקים שכתובים בעניין. כתיב ונתן עליו, עלמא, זאת אומרת שהוא נותן את האפר ברישא בהתחלה, וכתיב בהמשך הפסוק מים חיים אל כלי, עלמא, זאת אומרת שאין חציצה בין המים לכלי, עלמא, זאת אומרת שהוא נותן את המים ברישא בהתחלה. כיצד מסתדרים שני הדברים? אלא רצה זה נותן תחילה, רצה זה נותן תחילה. וממילא נשאלת השאלה, ורבנן שחלקו על רבי ישמעאל ואמרו לגבי סוטה שאם הוא הקדים את נתינת העפר למים הוא פסול, כיצד הם יסבירו את הפסוק? עונה הגמרא שחכמים יסבירו שמה שכתוב מים חיים אל כלי, זה בא ללמד דווקא שצריך לתת את המים בהתחלה, ומה שכתוב ונתן עליו, זה בא ללמד שצריך לערבן, שלאחר שנתן את האפר על המים, הוא צריך להפוך את המים עליו ולערבן. מקשה על כך הגמרא ואימה, ואולי תאמר הפוך, שמה שנאמר ונתן עליו זה בדווקא שצריך שיהיה נתינת העפר תחילה, ומה שנאמר מים חיים אל כלי, זה לא בא לומר שהמים צריכים להיות על הכלי ללא חוצץ, אלא לומר שתהא חיותן בכלי. זאת אומרת שהוא לא ייטול מן המעיין את המים בכלי אחר וייטול לתוך הכלי הזה, אלא שבכלי הזה ישאבה מן המעיין. מסבירה הגמרא, מה מצינו בכל מקום שהדבר שמכשיר את המים נמצא למעלה, כגון האפר הוא המכשיר את המים לבדוק את הסוטה, וכך גם דם הציפור של המצורע שמכשיר את המים להזעה נמצא על המים. אף כאן לגבי אפר פרה אדומה, האפר שמכשיר את המים צריך להיות למעלה, ולכן מסתבר ללמוד שמה שנאמר מים חיים אל כלי, שנתינת המים צריכה להיות בהתחלה, זה בדווקא, ומה שנאמר ונתן עליו בא ללמד שצריך לערבן. עד לכאן דף ט"ז.